פרי פייט, מכות שבהן הכל מותר והסוף מגיע רק כשהמפסיד כבר לא מסוגל להגיד שהוא נכנע. תקראו לזה ספורט, תקראו לזה ברבריות, ספק אם תוכלו להעתיק מזה את העיניים. כתבתו של ישראל רוזנר. מרחוק זה נדמה כמו קרב זירה רגיל. כאשר מתקרבים רואים את האכזריות. את המכות בפנים, את החבטות, את האגרופים, את החניקות, אלימות כבידור. בשעה שבזירה מישהו כבר פותח את הגבה, הקהל כבר רואה דם, בחדר ההלבשה כפיר איתן, לוחם ג'יו-ג'יצו ואגרוף תאילנדי, מתכונן לקרב שלו. בלחץ? פשוט. מתחיל להרגיש את הפרפרים בבטן לפני הקרב. גבירותיי ורבותיי, הקרב הבא הוא הקרב המרכזי של הערב. ריאליטי קור! ראית את היריב שלך היום? כן. שעוד לא. יצא לי לראות אותו מקודם. אמרת לו שלום? לא. עד אחרי הקרב, אני לא מכיר. אל הפינה הכחולה יעלה. אריאל ספיידרמן אברג'י! מין מנגנון כזה להתרחק. למה? כי יש איזשהו מעצור. אם אתה מכיר את הבן אדם, אתה קצת יותר קשה לתת את כל מה שיש לך נגד אותו בן אדם. יותר קשה להרביץ לו חזק אם אתה מכיר אותו. זה מה שאתה אומר. כן, אפשר להגיד את זה. הוא נחשב לאחד הלוחמים האימתניים ביותר בארץ. והנה האיש שלו הוא רוצה להרביץ. אריאל אברג'יל, או בכינויו ספיידרמן. 183 סנטימטרים, קרטיסט לשעבר, לוחם ג'יו-ג'יצו, הפייבוריט בקרב המרכזי הערב. מי נצח הערב? אריאל. ספיידרמן, זאת אומרת. ספיידרמן. למה ספיידרמן? הוא נמתח כמו הכביש והוא תופס את כולם בקורים. הוא יודע להרביץ טוב? הוא יודע להרביץ טוב. אני יודע להרביץ יותר טוב. ואל הפינה הכחולה יעלה. 178 סנטימטרים גובהו. 100 קילוגרם משקלו. כפיר! איתן! זהו קרב הזירה החדש שכבש את העולם, ועכשיו יש לו דריסת רגל בארץ. באמריקה הם מכנים זאת MMA, Mixed Martial Arts. שם זו מכונת כסף משומנת, אצלנו הקרבות הם עדיין באולם ספורט שכונתי. אבל החוקים, אותם חוקים. לנצח בקרב הזה, על כפיר או ספיידרמן יהיה להקות כך שהיריב יאבד את הכרתו. אפשרות נוספת היא בריח או לפיתה חזקה, מה שיביא לכניע. ויש גם שופט. אם שני סיבובי הקרב יסתיימו בלי כניע או עיבוד הכרה, אז ייתנו לו להחליט. יהיה מי שיגיד שזה אלימות לשמה. ברור שהדרך ביצוע של הספורט הזה היא מאוד אלימה, אין ספק. אבל אם היא יותר אלימה משני שחקני פוטבול הגנה שרצים להוריד קווטרבק, 600 קילו ב- 600 פאונד ביחד, אני לא יודע אם זה יותר אלים. באגרוף אין דם, באגרוף תאילנדי אין דם, אני לא יודע, זאת אומרת, זה קרבות שהן זירה, יהיה דם. בוקר טוב, בנות. בוקר טוב. כפיר, אולי לוחם MMA מקצועי בלילות, אבל בארץ כסף אין בזה. אז ביום הוא איש הייטק. אתה יכול להסביר לי למה לעלות לזירה? ולקבל מכות רצח. זה קצת שריטה, אין ספק, שאנשים לא רגילים עוסקים בתחום הזה, לא נרתעים ממגע פיזי. מה זה לא נרתעים ממגע פיזי? עיבוד הכרה? זה קורה, אבל... שבירת ידיים? לשבור יד, זה עוד נורא, זה נזק, וזה עובר אחרי חודשיים, אבל לאבד את ההכרה, אתה קם אחרי 10 דקות, ובדרך כלל בזה זה נגמר. זהו קטע מקרב שצילמנו, שהשופט החליט להפסיק אותו כיוון שדאג לבריאותו של אחד המתמודדים. תשמעו איך מגיב המאמן של המפסיד להפסקת הקרב. הוא שומע פנים! אתה ראית שהוא לא בהכרה? אתה ראית שהוא עמום? הוא היה בהכרה, הוא שומע פנים, הכי רב פנומטי להיות. מה זה עוזר לי עכשיו? על מה? ספרות. לפי דעתכם, באיזו שפה היא אמורה להיות כתובה, גבוהה או נמוכה? התלמידים פה יודעים מה אתה עושה? ודאי. בשעות הפנאי? ברור. הם יודעים שאתה מרביץ לאנשים עד אובדן הכרה? שום אובדן הכרה? אל תשאל אותי שאלות כאלה. אז? אל תיכנס לפינות כאלה, כי הקרבות לא נגמרים בגלל אובדן הכרה. קרב נגמר לפעמים כי מישהו לא מצליח לשמור פנים, הוא נגמר כי הזמן נגמר, הוא נגמר כי היה בריח, אז הוא דפק.
פעם קראו לקרב הזה No Rules of Free Fight. קרב שהתפתח במקביל בברזיל וביפן כדי להכריע בשאלה שמעסיקה כמעט כל מי שאוהב מכות. הרעיון הוא פשוט. מי הכי חזק? מי מכניע את מי? המתאגרף את הקראטיסט, המתאבק את איש הג'יו-ג'יצו. העלו את הלוחמים לזירות ופשוט נתנו להם להרביץ. בלי חוקים, עם הרבה אלימות ודם. כמו ברחוב. זה הרגשה שאתה לא יכול לתאר עד שאתה לא עומד בזירה עם גבר נוסף. וחוטף אחת, נותן אחת. יש פה איזה משהו שהוא גברי, חזק, שהוא אופייני לקרבות הלחימה. כאן אנחנו רק רואים את הלוחמים האמיתיים. גברים, בסופו של דבר, תוריד אותם למהות שלהם. תפשיט מהם את כל שנות האבולוציה ואת השכל ואת הזה. מה מעניין אותנו? סקס במקום. את הפוטנציאל הכלכלי של הקרב זיהו באמריקה מיד. אבל אחרי גלי העצמות השבורות והביקורות שהיו על הפרי פייט, החליטו שם להסביר ולהסתיר מעט את התדמית הברברי. הקימו ליגה, ערוץ טלוויזיה החל לשדר, מוצרים נלווים כמו DVD ומשחקי וידאו, וגם ניסחו לקרב מעט חוקים. מעט. כל נשק שלוחם יכול להשתמש על מנת לנצח את היריב שלו, הוא משתמש. כמובן, מלבד דברים מלוכלכים, כמו נגיחות או בעיטות לביצים או שריטות, נשיכות, כל הדברים האלה זה כמובן אסור. תראו את הכפפות שהמציאו בשביל הקרב הזה. קצרות יותר, משאירות את האצבעות פנויות ללפיתות ולחניקות, ובעיקר דקות יותר. שלוש שעות לפני הקרב, במרתף מחתרתי בחרמיאל, כפיר ודוד מתאמנים לדבר האמיתי. מכאן הם יצאו לזירה. על מה אתם מתאמנים עכשיו? עכשיו אנחנו בשלב כזה שבו אנחנו כבר בפאזת הקרקע. פה מותר להכות, אבל גם מותר להכניע. איך הוא יכול להכניע אותך? זאת חניקה. אם אני... תלחץ. אם אני לא נכנע, אני נרדם. כמה עולה כרטיס? 50 שקלים. 50 שקלים. בשמונה בערב, באולם ספורט בבית ספר בכרמיאל, מתחילים לחמם את האווירה. כמו באמריקה, גם כאן יודעים שבקהל יש בעיקר גברים, אז נותנים להם למנה ראשונה מה שגברים אוהבים. מקווה שיהיה הרבה אקשן. רוצות אקשן? מה זה אקשן? דם, הכל. הקרב הגדול בין ספיידרמן לכפיר מתחיל בגישושים וחילופי אגרופים. אבל אז כפיר מצליח להפיל את ספיידרמן אל הקרקע ולהלום בו. מעולה! מעולה! את המשקל! קדימה, קדימה, טוב מאוד! אתה לא עזב משם! אתה לא עזב משם! תמשיך לסלול! תמשיך לסלול! תסתמד אליו! תסתמד אליו! מצוין, הלחץ שלך זה טוב. מכאן ואילך זה יהיה הקרב שלו. הוא ירתק אותו, יחנוק אותו, יגרום לזמן לחלוף כשהוא לרוב מעליו, עד שהשופט יגיד די. ואולי בזה כל העניין. הרגע הזה של שחרון הניצחון והכוח, כמו ברחוב כשהיינו נערים, כשהצלחנו לנפח את האגו ואת השרירים, להרגיש גברים, להראות לעולם מי באמת הכי הכי חזק. גברים, חולים. הפסקה קצרה, אנחנו חוזרים.